או התודעה המצומצמת הזאת, אני זה חלק מדבר אחר יותר גדול. זה כמו לדוגמה, נגיד, אצבע. אצבע היא ישות, אבל ישות, אבל מצד שני היא גם כן חלק מיד. היא גם האצבע והיא גם היד. היד היא חלק, גם היד וגם גוף, וגוף הוא חלק מבן אדם, הבן אדם זה חלק מתפיסה, ותפיסה זה חלק ממציאות. כל דבר הוא גם עצמו, אבל הוא גם חלק מדבר גדול יותר. עכשיו, מהפרספקטיבה הגדולה יותר, האדם עצמו עם כל הרצונות שלו, עם כל המחשבות שלו, הוא חלק מדבר אחר יותר גדול. וזה בעצם אומר שכשבן אדם מצד האמת האמיתית, אין שום הבדל בין אדם שחולם חלום ובחלום שלו רואה ישויות שונות ובטוח לחלוטין שהישויות האלה זה לא הוא, ובן אדם שעכשיו חולם חלום ובן אדם אחר מתווכח איתו, אותו האדם האחר שמתווכח איתו בטוח שיש לו רצון עצמי, בטוח שיש לו בחירה, בטוח שהוא עושה מה שהוא רוצה, וזה נכון כי ככה הוא חווה את זה. אבל מי באמת מחליט לו מה לעשות? האני החיצוני שלו, האני החיצוני של החלום, הוא מחליט מה, מי יעשה מה בתוך החלום. כשבן אדם חולם חלום, בן אדם לא מתכנן מה יהיה בהמשך של החלום. בן אדם, אלא אם כן הוא ברמת ערנות מסוימת, שאז הוא יכול לדמיין מה הוא רוצה שיקרה. אבל בן אדם שהוא בתוך חלום והוא חווה חלום כמציאות, הוא לא מתכנן, הוא לא יכול לתכנן מה יהיה בהמשך החלום. בחלום יש בו קפיצות כל הזמן, מפה לשם, משם לפה. ומי מחליט מה, איך יתנהל החלום? האני, שמחוץ לחלום. אותו דבר גם במציאות שלנו. מה שקורה במציאות זה הכל, כוח אחד שמניע את הכל, שהוא האני האמיתי של האדם. אם בן אדם ישאל את עצמו מספיק פעמים, למה אני רוצה את מה שאני רוצה, ולמה אני חושב את מה שאני חושב, ולמה אני עושה את מה שאני עושה, בסופו של דבר בן אדם יבין הבנה שהאני, קודם כל הוא יבין שלא הוא מחליט מה הוא עושה, לא מי שנדמה לו שהוא מחליט מה הוא עושה. אבל הדבר הבא שהוא יבין, אחרי שבן אדם בעצם יראה בכל פעולה ופעולה שלו ובכל רצון ורצון שלו ובכל מחשבה ומחשבה שלו את ההתגלות של האני הגדול יותר, את ההתגלות של המציאות, את ההתגלות של ההוויה, את ההתגלות של הדבר הגדול יותר, מה שיקרה אחר כך זה שהאדם לא רק שהוא יראה ברצונות שלו, במחשבות שלו, בפעולות שלו, במעשים שלו, לא רק שהוא יראה בהם את ההתגלות של המציאות, אלא זה יגיע למצב שהוא יראה גם בהוויה שלו, בהוויה של האני שלו, את ההתגלות של המציאות. כי אפילו האני, אפילו זה שאני אומר אני, אפילו זה שאני מרגיש אני, אפילו זה עצמו זה התגלות של המציאות. זה לא יותר מאשר התגלות של המציאות. ואחרי שבן אדם יחווה את המציאות בצורה כזאת, מה שבעצם יקרה, שהאני של האדם ישתנה. זה בעצם יגרום לאדם להתחיל להרגיש אני כלפי המציאות כולה. ואז אחרי שהבן אדם יגיע לתובנה הזאת והוא ירגיש אני כלפי המציאות כולה, אז הוא יחזור לפרספקטיבה של השני אני. שיש גם את האני של אני, מה שאני מרגיש אני, ויש רמות שונות של אני, כי זה אני. נגיד לדוגמה, הראש שלי הוא יותר אני מאשר היד שלי. בלי יד אפשר להסתדר, בלי ראשי אפשר להסתדר. זאת אומרת שהיד שלי או השערה היא פחות אני, היא אני, אבל היא פחות אני מאשר אני. יש הרבה רמות שונות של אני, אבל אף על פי כן, מצד האמת, הכל זה אני. והדרך של האדם לחוות את ההבנה של הכל זה אני היא מאוד פשוטה. על ידי זה שהאדם תמיד שואל את עצמו, קודם כל על ידי השאלה של מי אני. בן אדם שישאל את עצמו מספיק פעמים מי אני, מה אני. כדי לענות על השאלה מי אני, בן אדם צריך לשאול את עצמו מה אני. אם אני יודע מה אני, אז אני אוכל אולי להבין מי אני. ובן אדם שישאל את עצמו מספיק פעמים מי אני ומה אני, או לדוגמה את השאלה למה אני רוצה את מה שאני רוצה, למה אני עושה את מה שאני עושה, למה אני חושב את מה שאני חושב, למה קורה מה שקורה, בן אדם בסופו של דבר יבין שהאני האמיתי שלו זאת המציאות עצמה. וכשבן אדם מבין שהאני שלו זאת המציאות עצמה, אז הוא חי חיים אחרים לגמרי. כי אז כשמישהו מתווכח איתו, הוא יודע שזה לא יותר מאשר משחק, כי בעצם זה הוא מתווכח עם עצמו. כשבן אדם מפחד מאיזה משהו, הוא לא, כשבן אדם חווה בתוך המשחק, בתוך החלום, כשבן אדם חווה איזה משהו, איזה פחד או איזה משהו, מרגע, זה בכלל אני מפחד מעצמי. זה לא יותר מאשר משחק, כי בעצם אני יצרתי דבר, ויצרתי את הדבר הזה, ויצרתי את עצמי, ובעצם עכשיו אני באינטראקציה עם עצמי, אבל זה לא באמת מלחיץ, כי אני זה הכל. וכולי וכולי, ויש בזה עוד הרבה דברים בעניינים. בשורה התחתונה, בן אדם צריך להתבונן, לשאול עצמו מי אני, מה אני, לחפש את האמת, וכשבן אדם מגיע לאמת, אז החיים שלו הופכים להיות טובים באמת, ושיהיה המשך.